עוד פרק בסכסוך הבלתי נגמר בין קיבוץ מעיין ברוך לכמה מתושבי הרחבה שלו. לפני כשנה החל שם מאבק להקמת בית כנסת. בשבוע שעבר נערכה שם הצבעה שדחתה את ההצעה, אבל היום אומרים לנו תושבים שדמוקרטיה לא הייתה שם. רן בר מעוז עם הסיפור. שבוע ימים עבר מאז התקיימו הבחירות לכנסת בקיבוץ הקטן מעיין ברוך, והרוחות עדיין סוערות. אני אומר לך בחד משמעית, אם הייתי יודע ולא רק שאין בית כנסת וגם לא יקום, לא הייתי דורך פה ביישוב. זה הדבר הבסיסי הראשון שכל יישוב יהודי צריך. סלע המחלוקת הפעם הוא הקמת בית כנסת בקיבוץ, עניין שעומד על הפרק כבר יותר משנה. קלפי המיועדת להצבעה, בית הכנסת בקיבוץ כן או לא, עמדה לתומה כל היום. העניין הוא שלא כולם הורשו להצביע. אחי שלי, היהודים שגרים פה, שאני באתי לקשור את גורלי עמם, לחיות איתם פה, ועשיתי שינוי כזה גדול בחיים, ובאתי לגור פה, ולא מאפשרים לי להתפלל לאלוהי. למרות שלחלק מחברי הרחבה נשלחה הודעת אס-אמס שקוראת להם להצביע, כשהשולח הבין שלא כולם יכולים להצביע, הוא מיהר לתקן ולשלוח הודעה שתוכנה ההצבעה לחברי הקיבוץ בלבד. הודעה שביום הבחירות מקימים קלפי נוסף שבו יצביעו כל התושבים על הזכות, על הרצון שלהם להקים בית כנסת או לא להקים. אממה? אלא מה, שאני כבר שמעתי מדרכים לא דרכים שהם מתכוונים לתת זכות בחירה רק למי שחבר אגודה. מעיין ברוך כבר זכה על ידי חלק מתושביו לכינוי מעיין ברוך. פעם זה בעניין כספים, פעם זה בעניינים ביטחוניים. זה צעדים של אנשים שהם נואשים, כאילו, של איזה ברוגז של ילדים או משהו. אבל נראה שהפעם הדרישה לבית הכנסת היא אקוטית עבור התושבים יותר מכל ריבי העבר. הם ידעו שאם... אם כולם יבחרו, אז התוצאה תהיה שונה ממה שהתקבלה. אין ספק שאם כולם היו בוחרים, כולם זוכות הצבעה, התוצאה הייתה מינימום 60-40% לטובת בית כנסת. ועד המקומי לא קיים הצבעה, ומי שקיים את ההצבעה זה האגודה המוניציפלית הפרטית, שהיא לא מורשת ולא מוסמכת לקבל החלטות בנושאים מוניציפליים לרבות נושא הקמת בית כנסת ותפעולו. חשוב לציין, האימות הזה הוא בין הקיבוץ לתושבים שהחליטו לפרוש ממנו בגלל המיסים, אותם נאלצו לשלם וקיבלו לכך אישור מבית המשפט, כי מי שמוציא את עצמו מן הכלל לא יכול להשתתף בהחלטות. אבל אם הם רוצים בית כנסת בקיבוץ שלהם, זה משהו של יהודים, מה הם אמורים לעשות? לא יכולים לעשות כלום, צריכים להיות חברי אגודה שתשתתף בעצמם. הטענה שלו, לא רק שהיא מופרכת, היא מהווה סחיטה באיומים. כי מה? משום שאין לו שום זכות לחייב שום תושב להיות חבר באגודה שלו, ואין לו שום זכות להתנות שום שירות מוניציפלי, בטח לא שירות שהוא נוגע לדת ולחופש דת, בתשלום לאגודה פלונית אלמונית או בחברות בה. מחזירים את הגלגל לאחורה, היית מחר עדיין לגור פה? ודאי שלא. ודאי שלא, אם הייתי יודע, על חצי ממה שעשו לנו, שזה מה שיקרה, לא הייתי מתקרב אפילו. נצטרף אליי באולפן גיורא זלץ, ראש המועצה האזורית גליל עליון, ערב טוב. ערב טוב. אז תגובת מעיין ברוך לסיפור הזה היא ברורה, אנחנו רוצים לדבר איתך באופן רחב יותר על המערכת היחסים המורכבת, יש לומר, בין הקיבוצים להרחבות, ואני רוצה לשאול אותך בפרספקטיבה של כמה שנים, האם הרחבות הן עדיין סיפור הצלחה בעיניך? אני מוכרח ברשותך לומר משפט אחד על הכתבה שראינו. בבקשה. מחר, ואני הייתי השבוע, בתחילת השבוע, במעיין ברוך, ונפגשתי עם הנהלות הקיבוץ שמורכבות מחברים, מתושבים, מתושבי הרחבה, ומצאתי שם קיבוץ, יישוב, קיבוץ מתפקד למופת, קיבוץ יציב כלכלית, עם חיי תרבות, רק השבוע חגגו שם ט"ו בשבט, עם תושבי הרחבה שמחוברים לקיבוץ, עם חברי קיבוץ שמחוברים להרחבה, ואומנם הכתבות האלה מצטלמו טוב, אבל אני חושב שבסך הכל מעיין ברוך, כמו יישובים אחרים, הם למדו ולומדים לחיות אחד עם השני בצורה מצוינת. אז בוא נדבר באופן כללי לשאלתך, באמת. לשאלתך, תראי, התשובה הקצרה היא כן, זאת הצלחה מעל ומעבר. נכון, כמו כל דבר, זה שינוי משמעותי מאוד, זה תהליך דרמטי וגדול. וכל תהליך גדול הוא לא יכול לעבור חלק, מי שחשב שיעבור חלק הוא הוזה. בהחלט היה צפוי, ואכן ישנן בעיות כאלה ואחרות, אבל בסך הכל זה תהליך חשוב מאוד, והבסיס שלו, וזה מה שבעיניי הכי חשוב להבין, יש פה חברי הקיבוצים, הוותיקים, הישנים, מה שנקרא, שרצו המשכיות, רצו שהקיבוץ יגדל, רצו שהקיבוץ יתחזק ויצטער, מלשון צעיר. יש אנשים אחרים שחיפשו איכות חיים ומצאו את זה בקיבוץ.
התושבים החדשים לא עושים טובה לוותיקים, והוותיקים לא עושים טובה לחדשים. יש פה מערכת אחת שצריכה ללמוד יחד ביחד, אנחנו לומדים את זה, ואני חושב שבסך הכל התוצאה היא טובה מאוד. בוא נדבר רגע לעתיד, גיורא. אתה חושב שיש סיכוי שנראה הרחבות מתפרקות, אנשים שמוציאים את עצמם מהקהילה, מה אתה צופה שיקרה לנו בעתיד? אני משוכנע שזה לא יקרה. יכול להיות שבודדים או משפחות יעזבו, כמו שקרה גם בקיבוצים בעבר. אני חושב שבסך הכל, כמו שאמרתי קודם, המהלך הזה הוא מהלך טוב, הוא מהלך שמחזק מאוד את הקיבוץ, ונותן לאנשים שבאו, לתושבים החדשים, את מה שהם חיפשו פחות או יותר, ולכן אני חושב שזה רק ילך ויסתדר. נכון הוא שכמו כל שינוי גדול צריך עכשיו לעצור רגע, לחשוב מה עשינו נכון, מה עשינו לא נכון, ולתקן את הדברים. אז בהקשר הזה אני רוצה לשאול אותך, איך שומרים על המרקם העדין הזה? מה עושים? אתה מכיר את השטח. התשובה היא פשוטה מאוד. מדברים אחד עם השני ומקשיבים אחד לשני. אם מדברים אחד לשני ומקשיבים אחד לשני, אז הדברים מסתדרים. גם בתוך הבית לפעמים יש מריבות. ובאמת אתה מאמין שהאופי הקיבוצי הכפרי יישמר ביישובים האלו, שאולי הם יהפכו להיות יישובים קהילתיים בעוד עשור? אני לא יודע מה זה יישוב קהילתי ומה זה אופי כפרי. אני חושב שהאנשים שבאו לחיות כאן, באו בגלל האופי הכפרי, בגלל הנוף החקלאי, בגלל האווירה הקיבוצית, וגם להם יש עניין שזה יישמר. ולכן אני מניח שכן, אני מניח שבהחלט ייווצר פה צורת התיישבות אולי חדשה שלא הייתה, אבל בהחלט תהיה עם אפיון שהוא כפרי, עם אפיון של ערבות הדדית, עם ערבון של שיתוף. בתרבות, בחינוך ובדברים נוספים. הדברים האלה ברורים. אני רוצה ככה לשאול אותך שאלה לסיום בנושא אחר. שמענו בפתיחת המהדורה על ההיערכות של הרשויות בצפון בגלל המצב הביטחוני. איך אתם במועצה האזורית גליל עליון נערכים? כמו שאמרתם אתם, יש צבא והצבא אחראי לביטחון. הצבא לא נתן שום הנחיות של שינוי. אנחנו לא יכולים ולא צריכים לחיות מהתקשורת. המועצה האזורית גליל עליון, כמו רשויות אחרות, אנחנו עוסקים בהכנת המקלטים, בבדיקת המקלטים, בנוהלי חירום כל השנה. אני חושש שהדינמיקה והפאניקה שיוצרים היא תפריע בנושאים האחרים שהם הרבה יותר חשובים לנו. אני רוצה שאזרחי המדינה יבואו לפה בגלל הזרימה בנחלים, בגלל השלג בחרמון, בגלל המסעדות הטובות שישנן פה, שיבואו. אין פה שום אתה בעיה. אתה מצפה לצימרים מלאים בסוף שבוע? אין שום סיבה שזה לא יהיה. יש זרימה בנחלים. יש מסעדות טובות, יש שלג בחרמון, אז תבואו. אז הנה הרגענו, נקווה שכולם יגיעו לנו לצפון. תודה רבה לך, גיורא זלצר, ראש המועצה האזורית גליל עליון, על הדברים האלה. תודה.